לקחת את הכל ולבזבז את כל הבטריה. לא, לא, פשוט אל תצלם, זה רק דברים חשובים. פשוט אני אקח את זה, אני אקח. שלום, אני מדווח מהשטח, אמא שלך. טוב, תגיד, תיקח את הפנס הסגול ואת הזה, ואת הספר. הפנס הסגול? מה זה? אלה, זה הפנס הסגול. כן, ותיקח את הספר. יש לו אינסוף בטריה? כן, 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 תיקח את הספר. מה לקחת? ספר, את הספר. איפה אתה רואה ספר? C, למטה, תלחץ C. הנה. ואתה תיקח את הווידאו קאמרה, אני אקח את הקאמרה. לא, באמת אתה לא יכול לקחת. אקח את הקאמרה הרגילה, לא הווידאו. זה הרגילה? כן, כן. אוי, לא, למה תיקחת? יאללה, בוא, בוא. למה אני לא רוצה, אבל אני רוצה. הרוח לא הוסטייל בהתחלה, אל תדאג. טוב. שיטה, שאלנו לקחת מפתח. כן, אני שואלתי אם לקחת אותו. רגע, לא יאכלו אותי כאן בחוץ. לא, אל תדאג, הרוח לא עושה את בהתחלה. טוב, טוב. אני יכול ללכת לשם? אני אחשב. לא, לא, אתה לא יכול, בוא. טוב, למה אתה מדבר מהאוקיט? אוקיט, לקט, אוקיט, אוקיט, אוקיט. טיפ שלי, קודם כל אני רוצה למצוא אאוג'ו בורד. איפה אתה? אני פה. פט! אני לא מוצא אותך. אני פה, כבבורלה. איפה זה פה? זה מאחוריך. אני לא מוצא... פט פט, יאכלו אותי, אה? לא יכול להיות פוסטייל, בהתחלה. איפה אתה? תצעק שנייה. אוי לא! נסגר הדלת. הנה! אוקיי, יאללה. מה זה, מרתף של סבתא. למה זה גרוע? פט אמרנו, למה הבאת לי את הפרס הגרוע? זה לא פרס גרוע, זה מזי פינגר פריץ. אבל אני לא רואה כמעט, כמעט כלום. הוא עושה אור על שום דבר. עדיין. וואו, וואו, רגע, רגע, מה? מה? איפה אתה? פט פט. בגרז. פט פט! מה אתה? שלום. אתה לחץ שיפט, כבבור לך. או, אאוג'ו בורד פה, אאוג'ו בורד פה. טוב, יאללה. מה זה? תבין מה זה. מה אתה עושה? תלך, יאללה. הכי טוב. בוא לפה. מה? אתה תלך לשם לשאלה הזאת. תלחץ left click על האאוג'ו בורד ותשאל where are you. מה זה האאוג'ו בורד? איפה? מאחוריך. מה זה? יש כאן משהו מופס. זה לא, סתם. לא, אני סתם דמיינתי, זה לא מפק. איפה האאוג'ו בורד? אלה, מאחוריך! כבבורלה! כבבורלה! איפה הוא? תסתכל איפה אני! איפה אתה באמת? הנה אתה. הנה. רגע, מה? הנה, פה! מה? תעשה אור על הדבר. אני עושה אור על הדבר. הנה! אוקיי, ללחוץ את זה לפט. לאף קליק ותשאל איפה, where are you? איך, מה, לרשום את זה? אוי, לא. נו, תגיד, לרשום את זה? לא! Where are you, bitch? או, שיט. תגיד את זה עוד פעם. Where are you? או! אתה מסתיר! מה? זה מאסטר בדרום. מה? זה מאסטר בדרום. מצב 2! מצב 2! מצב 2, כבבורלה. מה זה? מה זה מצב 2? מצב 2. זה מכשיר רוחות? מכשיר רוחות? לא, זה כזה בודק פרנורמל אקטיביטי. רגע, בוא צריכים לחזור לבן, שאנחנו נחזורים לרוח. או! אם הפנסים מהאביבים זה אומר שמישהו בסביבה. זה אומר שהיא בסביבה. כבבורלה. אוי. לא רוצה ג'אמפסקרס. די.
טירון, קבבורלה. איי, טירון, קבבורלה. חידו. מישהו מת כאן, מה אני עושה? אוו, שיט, זה היה טוטל אקטיביטי 10. די, לא. די. באמת. אוי לא, זה לא כיף שתיים. טוב, אני גם ככה רוצה לצאת מהמשחק הזה. יואו, אני כזה פחדן. זה, תחשוב שזה קבבורלה. קבבורלה בא אליך. אומייגאד, קבבורלה בא אליי. ציוט. מה זה? אבל היית מחוסה כולה בידיים. רגע, מה? רגע, מה? הלייץ האלה, תחת. מה? הלייץ האלה, תחת. לא, זה פשוט צריך לזהות אם זה פינגרפרינט, זה לא אמור פנס לראייה. בסדר. אז אבל, אתה לא עושה אור על...